אורי הוא ילד מקסים בסך הכל. כל היום מנשנשים ממני הוא והחברים שלו. מה זה? אין להם בית? זה גם הבית שלהם. חוץ מזה, אורי, כל מה שהוא רוצה הוא משיג. ילד חריף. פלא שהוא מטביע אותי בצ'ילי. אמא, אני רעב, מה יש לאכול? אוי, שנו, לך תתפנק עם החברים שלך אצל סבתא אסתר. איך, מי שם פה ירקות? תוסיפי בתחקיר שלך שיש לאורי פוביית ירקות. ממש לא ברור לי למה. מה יש לי לספר על אורי? שמי, הילד הזה חי ונושם אותי 24/7. אני לפעמים קצת מקנה כשהוא יושב על הפיפה בסוני שלו. טוב, אבא, אורי מסיים לקרוא אותי פה במשחק ואנחנו עולים לאכול. אורי, לך תגיד לאמא שאתה רעב, שאתה רוצה פיצה, ופעם הבאה אני אתן לך 3 שעות על הפלייסטיישן, לבד. אין, מי יכול על החפירות שלו? הילד הזה ביזנס בוי. כל היום בוואטסאפ, אלי אקספרס או ב-NBA סטור, נייק, בילבונג, ואן. וואטסאפ? נו, אבא, עוד לא התעוררת? 6:30, נקום. תכין לי 3 כרכים ותה. אני אחר לבית ספר בגללך. אני ומיה מכירים כבר 2 שנים. קצת קשה לה עם ההנחתות, אבל הילדה הזאת לא ותרנית בכלל. נו, תתאמץ קצת. אני בטוחה שאתה מסוגל להיזכר מזאת מיה. היא הרי מאכילה אותך בכל יום. אלוהים אדירים, אפילו לאופק יש זיכרון יותר טוב משלך. הוא צוציק בן שנה. תהיה עדינה, זוכרת שגם לדגים יש רגשות? אתם מבלים לדעתי הכי הרבה זמן עם מיה. מה תוכלו לספר לנו עליה? וואו, איך אנחנו עפים על ההפעלות שמיה עושה פה לכל השכונה. אף פעם לא משמם פה בזכותה. שמעתי שמיה ואחותה אלי עושות פה פינת שיקויים מעניינת במיוחד. החיים, לא חשבתי שמלפפון רקוב, קטשופ וחלב מקולקל יכול להיות כל כך מרגש. הפכתי לשקר גורמה בזכותן. נו, עזבי את המיקרופון בצד לרגע ובואי לעזור לי כאן, את סתם מפסידה. כבר באה נמש, יש לי עוד כמה רעיונות להקליט עבור יום ההולדת שלך.